ערב טוב לכולם, ערב טוב, אנחנו כאן ברדיו גלי ישראל ב-106.5 FM, 94 FM ו-89.3 FM כאן בגבעת זאב ברדיו המקסים הזה שקוראים לו רדיו גלי ישראל. איתנו היום אלחנן רוקח, מה שלומך אלחנן? שרח, כיף לראות הפרצוף היפה שלך, החיוך המקסים שלך. מה קרה, אתה מתרגש לקראת סוכות, אה? כמו כל עם ישראל, ברוך השם. אנחנו כאן בתוכנית אקטואליה יהודית עם מורנו ורבנו רב שמואל אליהו רב הראש ליצפת. אבי ברמון איתכן באולפן בתוכנית אקטואליה יהודית לערב שבת, לא פרשת, אלא חג סוכות, א' חוקה, חג סוכות, תשפ"ד. ברוך השם, מתרגשים, מתרגשים, מתרגשים לקראת החג. תודה, אני ישר נכנס לאישו, הרב, אני מרגיש כאילו אנחנו לקחנו כמה ימים השנה. אם בדרך כלל אנחנו מסיימים את יום הכיפורים ומיד נכנסים לתוך הסוכה, מתחילים לבנות, מתחילים להתכונן לקניית ארבעת המינים, מתחילים, יכול להיות שפיזית נכנסנו לסוכה, יכול להיות שפיזית הלכנו לקנות ארבעת המינים וקישטנו את הסוכה והתחלנו להכין את הרוחות לחג, אבל אני חושב שהרבה מאיתנו נשארנו ביום הכיפורים מבחינה רגשית, ולמרות שהיו לא יודע כמה מאות תפילות ברחבי הארץ וברחבי העולם של דברים יפהפיים של כולם ביחד, של אחדות, של תפילות מקסימות מקסימות מקסימות, אנשים שדיברו איתי על נסו להרצליה, נסו לרמת השרון, נסו ל וגם אני בעצמי בעבר נסעתי למקומות האלה וראיתי את ההשתוקקות ואת הרצון התפילה של יחד. אני חושב שאנשים סיימו את יום הכיפורים בהי ונכנסו לאיזשהו רגע, מה קרה בתל אביב הרב? זה מין תפס את כולנו, של דיזינגוף, של גברים ונשים. תפס את כולנו קצת, קצת, קצת נתפסנו באלם. הרי אנחנו רגילים לסיים את יום הכיפורים כל שנה עם סרטונים מקסימים שיוצאים מערים בכל הארץ, ובמיוחד בדיזינגוף, שאנשים בלבוש של דיזינגוף, אנשים בלבוש של ומתרגשים מתקיעת השופר, מהנעילה, מהביחד, ופתאום השנה קיבלנו סרטון שאתה אומר, תשמע, אני לא מאמין. מה היה פה? מה היה פה? הרב יושב בשקט. האמת היא שאני במוצא כיפור גם הייתי בהלם, כמו כולם. אני אספר לך שאתמול בערב הייתי בתל אביב. עד 2 בבוקר. כן. נפגשתי עם האנשים, עם הילדים קודם כל. התחלתי את הערב עם הילדים והנערים שהיו שם בדיזנגוף ומקומות אחרים. זה לא היה רק בדיזנגוף. זה היה בדרום תל אביב, במרכז תל אביב, בצפון תל אביב. גם שם הפריעו? בכל מקום. בגבעתיים, ברמת השרון, ביפו, בחיפה. זה היה משהו מאורגן, זה לא משהו ספונטני מקרי בדיזנגוף. זה למחיצה. היו מיומות בכל מניין, גם מניין שלא היה בשום מחיצה. גם שם היו מיומות. כל מקום שהיה הפריעו. כמעט, לא אומר. מאות, אלפים? כמה הפריעו? הפריעו הרבה מאוד. הרבה מאוד. לא רק מקום אחד, שלא תהיה שום טעות. גם מבנים סגורים הפריעו. היו מבנים סגורים שנכנסו אליהם והפריעו. אין פה שום קשר ל... שום קשר למחיצה ושום קשר לראש יהודי. אני ישבתי אתמול, בהתחלה קודם כל עם נערים, נערות, ילדים, אחר כך עם קבוצות בצפון תל אביב. היה שם פגישה של אנשים מכל האזור. ובסוף ישבתי עם אנשים של ראש יהודי. אני חייב לומר לך שזה היה מדהים, אולי נשמע, נדבר עם אחד מהם.
למה, בוא נשמע קצת מי הוא, וכן. בבקשה. נגיד שלום שלומיק? שלומיק. שלום שלומיק. מה שלומך? ערב טוב, איך אתם? אנחנו נפלא, ממש ממש נפלא. מתרגשים לקראת חג הסוכות. כן, אני מסכים, חד משמעית. תספר לנו קצת עליך. בכיף, חושב שזה שלומיק. אני גר במרכז תל אביב, ממש ליד כיכר הבימה. אני מגדיר את עצמי כאדם חילוני, אפשר להגיד. אני אוהב להתפלל, להתחלך לבית הכנסת בסוף השבוע, יוצא לי פעמיים שלוש בחודש, מן הסתם בחגים שמים יותר דגש. זה פחות או יותר, אפשר להגיד, ברגל אחת. אם יש עוד דברים שאתם רוצים, תשאלו, ואני אספר. כמה שנים אתה גר בתל אביב? מעל עשור. מעל עשור. אני בן 34, כן. יפה מאוד. יפה מאוד. נמצא איתנו הרב שמואל אליהו. אהלן, ערב טוב. שלומי, כי אנחנו רוצים, הבנו שהיית בליל כיפור בכיכר דיזנגוף, ספר לנו מה היה שם, ובעיקר מה עשה לך, מה היה שאנחנו כבר כולנו, כל המדינה יודעת. כן, זה נכון. אני אגיד לכם את האמת, אני אחד שבאמת מאוד משתדל לא להביא את זה עושה בפייסבוק ובאינסטגרם, אני חייב להסתכל מאוד בענייניי, אבל הפעם באמת בגלל שזה היה משהו כך חמור, הרגשתי באמת צורך שפשוט לממש לא בסדר, לא לדבר על מה שהיה שם ולא לשתף את האנשים מה באמת היה שם. ואני חושב שחשוב לשמוע את זה מאנשים שבאמת היו נוכחים באירוע. אז אני בעצם התלבשתי ככה במקופסרת לבנה, עם עוד חבר ילדות שלי, ממש ממש טוב. והחלטנו לרדת את זה לכיכר דיזינגוף. ואיך שהגענו לכיכר, פשוט אנשים התחילו לצעוק עלינו בושה, בושה, בושה. זה היה חוויה מאוד מאוד קשה, מאוד, בחיים לא חוויתי חוויה כזאת. מעולם, באף סיטואציה, זה חוויה, הפעם ראשונה שהרגשתי שתוקפים אותי. והייתי בטוח שעוד תוך כמה דקות משהו ישתנה, לא יודע איפה הוא לפזר את ההפגנה, שוטרים, את מה שקרה שם, זה פשוט לא היה. לשמחתי, הוחלט להעביר את התפילה לבית הכנסת, אז בעצם צחקנו מהזירה, ואז קרה משהו עוד יותר מזעזע, שבעצם רדף אחרי בן אדם, עם מצלמה ככה לתוך הפנים, עם מיקרופון, ספר לי מה באתם לעשות שם, ספר לי מה באתם לעשות שם. וזה פשוט התחושה נוראית שביום כיפור לא מכבדים אותך, אתה יודע, אני הייתי בלי טלפון ביום כיפור, אף אחד לא אכפת לו, פשוט כאילו אנשים באים, עושים את מה שבא להם, ומתעלמים ממך לחלוטין, ומהאמונות שלך והרצונות שלך לחוות את היום הזה. זה התחושה מאוד לא נעימה לחוות בעיר שאתה גר בה, אני גר 5 דקות מהכיכר, כן? זה תחושה מאוד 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 לא נעימה, מאוד לא נעימה. כמה זמן זה נמשך? תראה, החוויה האישית שלי נמשכה בערך כ10 דקות, כן? כי אני פשוט באתי... אני מניח שאנשים שהגיעו לכיכר בשביל לריב ולהתווכח, ובעיקר אלה שתקפו, כן? אבל אנשים כמונו באו לכיכר בשביל בסופו של דבר להתחבר ליום כיפור, וברגע שהבנו שאנחנו לא מתחברים ליום כיפור, אז המטרה הייתה לא להישאר שם ולריב, אלא לברוח ולמצוא את הנתיבה אחרת לחוות את היום הזה. אז בגלל זה גם זאת החוויה קצרה, כי פשוט בחרנו מתוך בחירה לברוח משם, כי... המטרה לא הייתה להישאר ולריב עם אנשים. ומה זה עושה לך יומיים אחרי? תראה, אני חייב להגיד שזו חוויה באמת מאוד מאוד קשה. אני מוצא את עצמי, צריך להגן על מה שעברתי שם, כי אתה פשוט פוגש בתוך חשוב, פשוט עצמו חילוני, את חבריי חילוניים, כאילו תופסים, כולם תופסים איזה צד. וזה מאוד קשה לראות שאנשים תופסים צד, בלי להיות שם, כאילו אדם לא היה שם, הוא ראה איזה סרטון שרץ בוואטסאפ, והוא החליט כבר שהצד הזה היה לא בסדר, או הצד ההוא היה לא בסדר, אבל אנשים צריכים להבין שבסוף האנשים שהיו שם, תקפו אותם, ממש תקפו אותם, בגלל היותם לובשי כיפה או מזוהים כיהודים, ככה אני חוויתי זה לפחות, או בגלל רצונם להתפלל, וקודם כל תתחברו לזה, אם אתם הייתם שם והיו תוקפים אתכם, לא משנה מאיזה צד אתם, הייתם כנראה מרגישים כמוני עכשיו, שזה פשוט עושה משהו שהוא לא בסדר, וזו תחושה מאוד לא נעימה. אז לפני שאתם, אני חושב שיש איזה אנשים רצים לכתוב דברים, צריכים לדבר עם אנשים שבאמת היו שם ולהבין מה באמת קרה שם. וזה שנה ראשונה שאתה מגיע לדיזינגוף לתפילה? זה שנה ראשונה שאני מגיע לדיזינגוף לתפילה, וזה סך הכל שנה שלישי שאני בכלל מגיע לתפילה ביום כיפור. אני עד לפני שנתיים לא הייתי מגיע בכלל לתפילה ביום כיפור. ומה המסקנה שלך? מה יהיה מחר? מה יש שנה הבאה? קשה לי מאוד... להגיד מה יהיה מחר, אני לא חושב שזה גם כאילו מקומי לבוא ולהגיד כאילו מה, אתה יודע, מה יהיה מחר. אני יכול לקוות שאנשים יתחילו לגלות יותר סבלנות אחד כלפי הדעות של השני, אני יודע, זה רק אפשר לקוות לזה, אבל מעבר לזה קשה לי מאוד להגיד מה יהיה מחר. אתה יודע, כרגע אנשים פשוט לא סבלניים כלפי הדעות של אנשים אחרים, וזה לא הדבר הכי מאתגר.
לא, אני רוצה להגיד עוד משהו קטן, אם אפשר, שהחוויה הפכה לעוד יותר קשה יום אחרי, כי בעצם בהתחלה אני חוויתי את החוויה האישית שלי, וחוויה שהייתה קשורה, אני לא רוצה להיכנס לזה, אבל הייתה קשורה אולי לזה שהייתה או לא הייתה מחיצה, אני גם לא נכנס לזה, אבל בעצם כשדיברתי עם חבריי האחרים, גם בנות שהלכו למקומות אחרים, כמו הבימה, ששם לא היה תפילה להפרדה, הם ביתה ודיעתי, גם שם הם הותקפו ועברו חוויה דובה לחוויה שאני עברתי, ובעצם רק אחרי כיפור הבנתי שזו הייתה חוויה הרבה יותר רחבה מכיכר דיזינגוף, שזה בעצם, ואז זה גרם לי להבין את גודל הבעיה, שזה לא היה משהו נקודתי כלפי תפילה כזו או אחרת, שנעשה בצורה כזו או אחרת, אלא ממש היה רצון לפגוע במתפללים בכמה מוקדים בעיר, וזה הפך את זה לעוד יותר קשה, שהבנתי שזה בעצם משהו גדול יותר, וזה לא איזה משהו נקודתי מעצבן, אלא זה באמת משהו גדול יותר כלפי כל מי שרצה להתפלל ביום הזה, גם אם הוא לא משנה באיזה צד הוא של האמונה שלו, תקפו אותו ביום הזה, אם רצונו היה להתפלל, וזה קשה, קשה לדעת לחשוב על זה ככה. כן, אני אתמול בערב הייתי בפגישה עם כמה וכמה אנשים שהיו באירועים האלה, גם בדיזנגוף וגם במקומות אחרים, וזה לא היה רק בתל אביב, זה היה בתל אביב, בצפון, בדרום, במרכז, בכמה וכמה מקומות, היה בגבעתיים, היה ברמת השרון, היה בחיפה, זה היה פשוט משהו מאורגן, כמו שאתה אומר, גם המקומות שבכלל הייתה מחיצה, גם המקומות שזה היה, לא, גם מקומות שזה לא היה בשטח פתוח, זה היה בשטח סגור גם. נכנסו לתוך אוהלים, תקפו, השתוללו, השתמשו בביטויים מאוד מעליבים, ממש מעליבים. אבל אנחנו, אני לעצמי, באמת שיתפתי פה את רבבי, שהייתי במוצאי כיפור ששמעתי מה קרה, פתחנו את הרדיו מוצא כיפור, היינו בשוק, בשוק והלם, אבל בסופו של דבר קרה איזה משהו מדהים, זאת אומרת, רוב עם ישראל ממש מזדהה איתכם, שלומיק, מזדהה עם אלה שתקפו אותם, זה לא משנה ימין, שמאל, דתי, חילוני, אנשים אומרים, וואלה, אני חושב שהייתה פה טעות, ואולי גם חלק מאלה שתקפו, אני חושב שעושים חשבון נפש. אני מקווה לכל הפחות, אולי אני מקווה מאוד. כן. אני גם מקווה, אני גם משותף לרגשות האלה, שאני מקווה. אתה זיהית שם מישהו שאתה מכיר מהיום-יום? מהשכונה? שתקף? אני מפלל, או שתקף, אני לא זיהיתי, אני אישית לא זיהיתי מישהו. אני שמעתי אנשים שהתפללו וזיהו מי שתוקף אותם. והם אמרו לו, כאילו, אחי, אתה מכיר אותי, מה נראה לך? מה נסגר איתך? מה אתה בא לתקוף אותי בתפילה? מה, אני מתערב לך בחיים, אני מתערב לך מה אתה אוכל, מה אתה לא אוכל, אתה צם, אתה לא צם, לא מתערב לך בחיים, איך אתה חי, איך אתה לא חי, זה בכלל לא מתערב, למה אתה מתערב לי בחיים? למה אתה מרשה לעצמך לחשוב שהערכים שלך מספיק טובים כדי להתערב לי ולשנות לי את הערכים שלי, להכתיב לי את הערכים שלך? מי אתה שתכתיב? אבל זה לא עזר, כי זה לא היה משהו פרטי, לא שמישהו החליט. זה מישהו ארגן את זה, מישהו בא והסית וארגן ואמר, זה אסון אם יהיה תפילה. היה לי הבוקר רעיון עם אילן דיין, שאלתי אותה, תגידי לי, את יודעת שהייתה תפילה של מוסלמים בתל אביב, אף אחד לא התערב, אף אחד לא אמר מילה? לא ראש העיר, לא אף אחד אחר, לא בית המשפט? למה דווקא פה? למה פה אתם מתערבים? מי שמח להתערב? מאיפה המקום הזה? ומה את חושבת גם כשמישהו פה התקפל? 2000 שנה אנחנו נלחמים לשמור על הזהות שלנו, והממלכות מאוד תקיפות וקשות, ובאמצעים מאוד דרקונים ניסו לשנות לנו את ה... להעביר אותנו מדתנו. בדיוק. זה לא עלה בידם. מי זה שחושב שהוא יכול? אבל אני ממש נפגעתי מה... כאילו אתה חשב וכתובת? ממש נפגעתי מהפטרונות הזאת. אנשים חושבים שהם, יש להם ערכים של אמת וצדק, והם אלה שיכתיבו לנו. אמרתי, אולי תשנו את ההלכה שלכם? אמרתי, למה לשנות? מי שרוצה להתפלל לא חסר, תתפלל איפה שאתה רוצה, לאיזה מקום שבא לך.
איך, יש בארץ 50 בתי כנסת רפורמים, לך לאיפה שאתה רוצה, תתפלל לאיפה שאתה רוצה. גם במניינים האלה, לא כולם עומדים בנפרד, יש כאלה שנמצאים בנפרד, יש כאלה שנמצאים במעורב. אתה רוצה להיות מעורב, תהיה במעורב. אנחנו עשינו לפני כמה חודשים הלל בכיכר דיזנגוף. חלק עמדו ליד המחיצה, חלק עמדו בצד, ומשפחות. לא הפרע לי, לא הפרע להם, כל אחד חי איך שהוא רוצה. וכולנו שמחנו יחד בליל הזה. זה מקסים. אתה רואה את הסרטונים, אתה מתחמם לך הלב לראות את הביחד הזה. שלומי, כי אנחנו מחפשים פתרון. ישבנו אתמול עם החבר'ה, אמרנו, מה נעשה עכשיו, שמחת תורה? מה, נבטל עכשיו את השמחת תורה בגלל זה? בטח לא נשיב מלחמה שערה. כן. זה לא פשוט למצוא פתרון במצב הזה. אבל מאוד מאוד מאוד... רק תגיד לי גם מה שאמרת על זה שלא מפרים לאף אחד ויכול להתפעל איפה שהוא רוצה. אני לפני, היה את ראש השנה, והיה את תקיעת השופר, ולי היה מאוד חשוב שבת הזוג שלי תגיע לבית הכנסת, לשמוע את התקיעה בשופר, והיא הגיעה. ומצד אחד, אתה יודע, בבית כנסת יש מחיצה מן הסתם, ומנגד עלי היה חשוב להיות איתה בתקיעת שופר, בכל זאת באה להיות איתי, ואני הלכתי אחורה לאחורי בית הכנסת, ועמדתי איתה כאילו לא בהפרדה, וכמוני היו עוד הרבה אנשים שהם יותר חילוניים, ואתה יודע, אני יכול להגיד לך שאף אחד בכלל לא חשב, לא יודע אם הוא חשב, לפחות זה לא קרה בפועל, אף אחד לא ניגש אליי, או אמר לי משהו, או הקם פרצוף, בבית כנסת שנמצא 200-300 מטר מהכיכר. אז באמת אני מאוד שותף למה שאתה אמרת, שכאילו בסוף כשאנשים, לפחות בתל אביב, אני לא יודע בערים אחרות, אבל בסוף כשאנשים לא עומדים בהפרדה, בנים בנות, אני לא נתקלתי במצב שמישהו בא והעיר להם או אמר להם משהו. גם אני על עצמי לא חוויתי שאמרו לי משהו, לפני כשפחו לא שנה היה לא מזמן, לא חוויתי את החוויה הזאת שמישהו חז וחילה בא והעיר לי משהו, על איפה אני עומד ועם מי אני עומד. אז מחזק את הדברים שאמרת. ואיך בת הזוג שלך הגיבה לזה? שמה? לזה שהיא יכלה להיכנס, לבוא, לשמוע שופר, לעמוד ליד בן זוג שלה, ושהתקבלה ככה בצורה מכובדת. זה ריגש אותה מאוד, היא שייתה לבוא בקנסת, האמת לא תכנתי לדבר על זה בכלל, אבל כבר שאלת, אז שייתה מוצאת, היא חיכה, והיא אמרה לי, הגשתי כמו סלב בבית הכנסת, התייחסו לה נורא יפה. ככה, זה המשפט שהיא אמרה לי. אז זה מה שהיא הרגיש, שאלת איך היא הרגיש, אז זה המשפט שהיא אמרה לי, שאתה בבית הכנסת, הרגשתי כמו סלב בבית הכנסת, התייחסו לה נורא יפה. מחמם את הלב לשמוע את זה. כן, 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 כן. תראה, גם החבר שהגיע איתי לתפילה בראש, בכיכר שהייתה, אז הוא חבר שלא מתפלל כל הזמן, הוא הולך פעם בחודש אולי, ובחגים הוא אוהב וכל זה, וזה זה התפילה שלו, התפילה בכיכר, זה אנשים שכאילו באים, אנשים לא מבינים שהמון אנשים שבאים במיוחד ביום הזה להתפלל, וזה התפילה שלהם, וממש יבשו להם אותה. כאילו זה נשמע כמו איזה המצאה, אבל זה ממש לא המצאה, אני יש לי הרבה חברים כאלה, שזה היום שהם באים ו... וזה חבל. אני אגיד לכם מה, אני פשוט חייב לסיים, לצערי. עוד מילה אחת, שלומיק. כן. תגיד לי, אני מבין שהיה שם כמה מאות אנשים, אולי יותר. אני מבין שרובם היו שם כמוך, מסורתיים, חילונים, על הרצף. או... אנשים שהגיעו לכיכר. כן. תראה, אנשים שהגיעו לכיכר, מהפרצופים שאני זיהיתי, כי את הקהל שהגיע, את הקהל הרגיל של תל אביב אני מכיר, זה חברים שלי, אני גר פה כמו שאמרתי, נעל עשור, זה היו האנשים הרגילים ממה שאני ראיתי, כן? רובם היו האנשים הרגילים שמסובבים באזור הזה בתל אביב, אתה יודע. הקהל הרגיל שהוא רובו בתל אביב, בסוף, הרוב בתל אביב הוא חילוני, אז זה גם היה רוב הקהל שהגיע, פשוט, אתה יודע, הגיע לכבד, התחבר למסורת של היום הזה. תודה, שלומיק. רק משהו נכון, התפילה שהייתה למחרת, הייתה למחרת תפילה שפרשה בבית הכנסת, לא בכיכר, ורק ברבע שעה האחרונה שלה היא נעשתה בחוץ, כי פשוט לא היה מקום בבית הכנסת, וממש היה אפשר לראות המון המון אנשים שהם מתרגשים, אני הייתי שם, כן? הם מתרגשים מהתפילה שהייתה בחוץ, כי באמת לא היה אפשר לעשות אותו בפנים, וזה רק באמת מחזק את הנקודה, כמה זה היה חשוב לאותו קהל תל אביב לבוא ובכלל להתחבר ביום הזה. האמת היא שאנשים לא מבינים שהסיבה שאנשים יוצאים החוצה, כי אין מקום. זה בגלל שאין מקום בבית כנסת, פשוט אין מקום. לא היה ברירה לצאת החוצה. אנשים חושבים שלא, אנחנו רוצים לצאת החוצה כי לא יודע מה, אנחנו אוהבים את החום ולא אוהבים מזגן. לא, פשוט יש כל כך הרבה אנשים שרוצים להיכנס ואין מקום. אלא אם כן, אנחנו נתחיל להוריד בניינים ונתחיל לבנות בתי כנסת. שלומיק, תודה רבה לך, נאחל לך חג שמח. תודה רבה, להתראות. אתה יודע, רב אבי, זה מחבר אותי עכשיו השיחה הזאת. נו. לסליחות שהיינו ביחד בכותל.
אני רוצה לספר לך סיפור. יש בית כנסת שיכול להכין 70 אלף איש? אז תשמע. גם אין כותל שיכול להכין 70 אלף איש. נכון. היה לי השבוע מישהו, ואמר לי, הרב, אני באתי מצפת לתפילה בכותל, כנראה לא יצאתי מספיק מוקדם. הגעתי, אז כבר שערי העיר העתיקה היו סגורים. עמדנו במילה. בדיוק אומר, עמדנו במילה. לא היינו יכולים להתקרב בכלל לחומות ירושלים. הכל היה מלא. אומר, היינו שם עשרות אלפי אנשים מסביב לחומות. תורף. אומר לי, ועשינו מניין בממילה. מקביל. שמרומן ידע שאנשים ברכבת עשו מניין, באוטובוסים עשו מניין. זאת אומרת, אנשים התחברו דרך הרדיו, שמעו את הסליחות, והתחברו. זה היה, אומר, זה היה יותר, לא יודע אם זה יותר מרומם, אבל זה לא פחות מרומם מה שהיה בכותל. אתה מרגיש מחובר. בטח, מרגיש מחובר. זה בדיוק אותו אירוע שקרה בתל אביב. זאת אומרת, אתה שומע גם בהבימה, וגם בכיכר דיזנגוף, וגם בצפון תל אביב, ברמת אביב, לא היה מקום. סיפר לי החתן שלי, ש... הוא, יש להם בית כנסת בנתניה, ולא היה מקום, כמו תמיד, אז יצאו החוצה. והתפעלנו שם בחוץ, היו אלפים, אלפים בחוץ, בנתניה. אומר להם, אז זה לא אף אחד לא הפריע לנו. אבל זה פשוט לא היה מעשי. אין לו הייתה שום אפשרות, לא בכל נדרה ולא בנעילה, שאנחנו נתפלים בתוך בית כנסת. פשוט יש כל כך הרבה אנשים שרוצים להצטרף. וזה ממש אותה תופעה שראינו בכותל. העם ישראל מתעורר. איזה ענק מתעורר. זה מדהים. לגמרי. ממש לגמרי מדהים. הרב זוכר משהו מזה, ברור שלא בסיטואציה הזאת, אבל היה משהו לפני 50 שנה, אחרי מלחמת יום הכיפור, אחרי מלחמת ששת הימים, משהו שהרב יכול להגיד, שמה, אז ראיתי משהו שהראה את הניצוצות של מה שאנחנו רואים עכשיו. אין שום ספק, ממש אחרי מלחמת ששת הימים, הייתה התעוררות רוחנית מדהימה בעם ישראל. אוקיי. אני אומר... אבל הרב אומר לי שהוא היה מגיע לכותל אחרי ששת הימים ולא היה מניין. נכון. נו. לא היה מניין. ומה להשוות? ברור, אבל התהליך, יש תהליך בין להתעורר רוחנית לבין להגיע לכותל. להיות ברוב עם של עשרות אלפי איש. זה שתי חוויות שונות. אתה מדבר עם הבחור הזה שדיברנו עכשיו. מבחינתו, יהדות זה פעם בשנה להיות בכל נדרה בראשונה או ביום כיפור. זה היהדות מבחינתו. וזה אולי לבוא פעם קבלת שבת או משהו כזה. לבוא לשמוע פעם שיעור תורה, להסתכל ביוטיוב פעם. וזה מה שעושה לו כיף בלב. זה מה שעושה לו כיף בלב, בדיוק. וזה מה שעושה לו, כמו שעושה, שמעת, רוב האנשים היו כמוני. זה מה שעושה להם את החיבור שלהם. ומי זה שיחליט שאתה לא יכול להתפלל במרחב הציבורי? אני שאלתי הבוקר את אילן דיין, תראי לי מה, להפגין ב... אילן דיין. כן, להפגין ב... להדליק מדורות ב... בנתיבי אילון זה בסדר? שנה כבר עושים את זה. זה בסדר גמור. וזה לא בסדר? מה קורה? על התשובה? לא. לא, אל תערב. אתה למה לא לערב? אני מערב. אם זה בסדר, זה בסדר. אתה לא יכול לקבוע שמלאכה בציבורי של אבא שלך. אין דבר כזה. אבל צריך לומר לך משהו יותר משמעותי, שאמרתי לחבר'ה, אתמול. לכולם אמרתי את זה. לחבר'ה, לצדיקים בתל אביב. אמרתי לרב הסבתא בצ'ניק, זה שצילמו אותו... הוא בתמונה עם הבן שלו. כן, זה לא הבן שלו. כולם אמרו הבן שלו, אבל זה לא באמת הבן שלו. זה הבן של זעירה. באמת? כן. לא משנה, אבל אמרו אב ובנו, זה בסדר. הוא כמו בן שלו. אוקיי. אז אמר לי אסף... הוא היה שם אצלו בבית, ישבתי בבית עם כל החבורה שהייתה שם, שהרגנה את הכל. אמרתי, תשמע, אני רוצה לומר לך, אסף, אתה מעביר פה שיעורי תורה בתל אביב, אלפי שיעורי תורה. ואשתך גם כן מעבירה פה בלי סוף שיעורי תורה. אני כבר זכיתי להיות שם בראש יהודי כמה וכמה פעמים, ראיתי את השיעורים שמעבירים. אמרתי לו, אסף היקר, תקשיב לי, אתה עברת בחיים שלך אלפי שיעורים. אשתך העביר אלפי שיעורים.
כל מה שעברתם, כל החיים שלכם, והשפעתם על עם ישראל, לא מתקרב למה שהשפעת על עם ישראל, אתה ואשתך, והחבורה שלך, ביום הכיפורים הזה. אתם, באצילות שלכם, בכנות שלכם, באמיתות שלכם, באמיתות שלכם, בדמעות שלכם, בזה שלא לא הרמתם יד, ולא ישבתם מלחמה שער, הייתם יכולים לשיב מלחמה. וזה שהתנהגתם בצורה כזאת, הצלחתם לגוע בלב של כל עם ישראל. זאת אומרת, בחיים לא תגיע. גם אם היית משלם 400 מיליון שקל כדי לקבל קמפיין כזה, לא היית מצליח. לקבל עמוד ראשי של כל העיתונים בארץ. פתיחת מהדורה של כל המהדורות בארץ. וגם היית מקבל, זה היה עבר לאנשים ליד האוזן. פה אנשים פשוט הזדעזעו. פשוט השתנו. פשוט אמרו, וואו, אני מכיר אנשים שהחליטו להתחיל להניח תפילין בעקבות האירוע הזה. הרבה אנשים אמרו, אני לא יהיה חלקי יותר עם הבריונים האלה של ברסלר, של ההפגנות. זה לא הפגנה נגד רפורמה משפטית, זה הפגנה נגד היהדות. אני לא יהיה שם יותר. אנשים אמרים, התפקחו. אני? אני אהיה עם האנשים האלה ש... לא רוצה לומר ברברים, שתוקפים ילדים, ילדות, במכות, שזורקים סידורים למזרקה. זה יום מנוע. היו מקומות שגם השתמשו בכלבים. פשוט, זה משהו מזה הזה. אני לא רוצה יותר מהאנשים האלה. הרבה אנשים התפקחו, הרבה אנשים פשוט עשו תשובה ביום הכיפורים הזה. כל אחד ברמה שלו. אתה יודע, גם מהפוליטיקאים. אנשים צוחקים, אבל אסור לצחוק על זה. אתה יודע, לפיד, במוצאי כיפור, הוציא איזה פוסט צועם נגד ראש יהודי, המתנחלים שבאו להשתלט לתל אביב, וזה כאילו משהו... באותה שעה שהוא עושה את זה, הוא תוקף את המתפללים, אשתו והבת שלו, שהיא עם צרכים מיוחדים, הייתה בבית כנסת, וסיפרה לי אישה אחת, לא נאמר השמה, היא אומרת לה, אני עזרתי להם באותה שעה, בבית כנסת, הראיתי להם את ה... הנחיתי אותם, במקום שאני אתפלל, טיפלתי בהם. כן? ואני יוצאת לבית כנסת, ואני שומעת את לפיד תוקף אותי. ניתוק מוחלט. אז למחרת, לא יודע איך זה קרה, הציניקנים אומרים שהוא ראה את הסקרים, והוא ראה שהציבור בז להתנהגות שלו, והוא עושה פרסה. אמר, לא, מה פתאום? בצור. אותו דבר גנץ, שבהתחלה תקף, ואחרי... אמר ששני הצדדים. כן, לא, זה תשובה, אל תזלזל. רבי, אני מבקש ממך. להגיד שני הצדדים אשמים, זה התקדמות. התקדמות, כן. כן. התקדם. התחלה היו רק המתפללים אשמים, עכשיו שני הצדדים אשמים, חכה למחר. עם ישראל עושה תשובה, ולא בציניות. למרות שבאולפנים צחקו עליו. אומרים, תבדקו אותי מבחינת אמת, אני אמיתי. לא משנה. אני חושב שזה מגיע מבפנים. הם מבינים שעם ישראל, זה מה שראינו בכותל. זה עם ישראל האמיתי. כל יום ויום, במשך 40 יום. כן. זאת אומרת, זה... זה לא היה לילה אחד 70 אלף איש, הרב. אל תגיד 70 אלף איש. לא, 70 אלף איש בתוך הכותל. זה, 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 ככל היום, הים... אשר לא יספר מרוב. בדיוק. אתה לא יכול לספר 70 אלף איש. אני אומר לך, 70 אלף איש בפנים. מה היה בחוץ? מה הם לא יהודים? בכל העיר העתיקה, בחומות. בחומות, מה? כן. נכון?
אז ככל הים שלא יספר מרוב, וזה עם ישראל. וכשהם מבינים מזה עם ישראל, אז הם חוזרים בהם. וגם המסיטה הראשית, שיקמה ברסלר, אבי אבות המסיטים, כן, כן, אבי, אל תעשה לי ככה, אני אומר לך, מי שקורא ליהודים נאצים יהודים, הוא בעיניי אבי אבות המסיטים, כן, גם אם הוא חוזר בו, והוא אומר, שהקול שלי ושלך לא סופרים אותם בכלל, גם המסיטה הראשית הזאת, גם היא חזרה בה. אז היא כבר לא מסיטה ראשית. אני רואה שיש לך הרבה סנגור על עם ישראל. אני מוצא עם כיפור, אני בטוח שהיא ביקשה סליחה. בלב, בלב. מה יותר חשוב מאשר הלב? כן, לא, זה גם חשוב שאני... אתה יודע, אדם שפגע בחברות צריך גם לבקש סליחה בפה. כן, ואי אפשר לבקש סליחה עכשיו מכולם. כן, למה לא? מה, תעלבת אותנו? ולא רק שהעליבה, הרי כל ה... הרי כל... אם אתה רואה שבעשרות מקומות בבת אחת... אתה רואה את האפקט של מה, מה שאמרת. בדיוק. זה הבעיה. אתה אומר שעשרות מקומות תקפו, אז מישהו ירגן אותם. זה לא קרה במקרה, פתאום כולם בא להם. מישהו ירגן אותם, ואני קיבלתי בערב, ערב כיפור, אני קיבלתי את ה... שלחו לי את כל הוואטסאפים של ה... בואו נתארגן להפריע. באמת? כן. יש לי. וואה. קיבלתי אותם. שלחו לי, בוא תראה. ישראל זירה שלח לי. ותראה, הם מתכוונים להתקיף אותנו. מתארגנים כבר. זה לא קרה מישהו שעבר במקרה. אנשים התארגנו להפריע לכל המניינים האלה. וזה אותם אנשים של הרשתות של... נגד הרפורמה המשפטית. פתאום מסעו להם יד. הם פשוט בריונים, ברוטליים, אלימים, גסי רוח. אבל אנשים רואים את זה, זה לא... כן, אני צריך לומר את זה. בסוף זה... לא, למה אני אומר את זה? זה... כי אם תיתן להם, מחר הם יכנסו לך לבית כנסת. הרב כתב שמחר יגידו לנו שעשו לעשות ברית מילה. בהחלט. הרב לא הגזים קצת? ממש לא. באמת הרב חושב שיש כאלה שרוצים להגיד הרב לא לעשות ברית מילה? יש בגץ מונח על שולחן בית המשפט העליון שדורש ממנו לאסור לעשות ברית מילה, כי זה התעללות בחסר ישע. זה שבית המשפט לא פוסק לאסור ברית מילה, כי הוא מפחד שיעלו עליו עם 10 דיניינים. זה הסיבה היחידה, אחרת לא יודע מה הם היו עושים. אז תגיד אותו דבר לגבי כל דבר שאתה עושה לתינוק. יכול להיות. שמע, אין גבול לתרלול. אין גבול לתרלול. מי עלה בדעתו שמישהו יפריע לאנשים ללכת להתפלל? מה אכפת לך? אז מי יפריע לך? מה אתה מתערב בכלל? חיה ותן לחיות. פעם הייתה סיסמה גדולה, נכון? חיה ותן לחיות. צריך לחיות לפי הסיסמה הזאת. אני לא יודע, תשמע, זה משהו, זה, אתה מבין, אותם אנשים שדיברו על ליברליזם, ליברליזם, אתם דיברתם על החלה, אתם, אין. זה החלה של כל מי שדומה לי. כן, זה דיקטטורה. זה דיקטטורה. אתה קוצק דמוקרטיה, ואתה מתכוון דיקטטורה. אם אותה שיקמה ברסלר באה ואומרת, אני חוזרת בי, לא, אתם לא נאצים יהודים, אבל אסור לספור את הקולות שלכם, 30% מחיילי צהל שהצביעו לעוצמה ידית ולציון דתית, הם אסור לספור את הקולות שלהם. ואם אתה לא סופר את הקולות של הרבע מעם ישראל, אז יש לנו רוב. אז זה דמוקרטיה. זה הדמוקרטיה. כך היא אומרת, בלי שום מצמוץ. הדמוקרטיה היא, כשאתה לא סופר את הקולות של הנאצים היהודים, אז יש לך רוב. מי זה גבוהות הנאצים היהודים? היא תגדיר. אני מקווה ש... לי קשה לשמוע את הביטוי הזה. אני אומר את הביטוי הזה, אני יודע שקשה לך לשמוע אותו, קשה למאזינים לשמוע אותו, אבל כשיש מערכה... זה קשה לרב להגיד אותו. קשה לרב להגיד אותו, אבל כשיש מערכה, צריך להבין אם יש לך עסק.
זה לא מישהו שאומר, טוב, אם נשנה את הסעיף הזה בחוק הסבירות, ובחוק הנבצרות, אז הכל יהיה בסדר. יש פה מלחמה על כל הקופה. יש מישהו שצורם לו בעין לראות את מאות האלפים בכותל. צורם לו בעין לראות את המשפחות הגדולות של הציבור הדתי. צורם לו בעין לראות את בתי כנסת מלאים, אנשים באים לכיכרות. ומנסה להילחם בזה. להילחם בהתחזקות הרוחנית של עם ישראל. זהו. זה הסיפור. אבל הוא רואה שהרוב לא איתו. אז הוא אומר, אז אני אנסה חוקים חדשים, אני אמציא חוקים חדשים. ואם אני לא יכול לחוקק חוקים, כי אין לי רוב, אז... אז אני אקבע שהחוקים לא רלוונטיים. שבית המשפט קורא לעצמו עליון. הוא זה שיחליט מה חוקי ומה לא חוקי. זה נכון שהרב פגש השבוע את נשיאת בית המשפט העליון? היא באה לפגוש אותי, כן. אני הייתי בצפת, בחנוכת בית המשפט של צפת. השר המשפטים הגיע. כן, עוד כמה אנשים חשובים. מי עוד? הרשקוביץ, שהיה פעם נציב שירות המדינה, עדיין. שופטים בכירים, מי שאני מכיר, חשובים ובכירים. עורכי דין חשובים. קיצור, כל ה... ו? כל... ו... הרב החליף כמה מילים מהנסיעה? לא, זה לא היה, זה שלום, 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 זהו. זהו? אבל... הרב דאג להגיד משהו ב... אמרתי... השיב השופטן הגיעו ראשונה. כן, היה איזה כתב, מגילת, לא עצמות, מגילת ייסוד בית המשפט בצפת. התבקשתי לחתום עליה, אז חתמתי עליה, שם היה כתוב, את הפסוק הזה, השיב השופטן הכבר לפני וצח כבתחילה. אחרי כן יקרה לך, ירצה לקריאה נאמנה. זה פסוק מישעיהו, פרק א', שאומר שמאחות המשפט המתוקנות. אז אמרתי, אני מברך את הבניין הזה, שהתקיים בו והשיב השופטי הרכב הראשונה, וצריך כבתחילה. חשבו שאני מטריס כנגדה. היא חתמה על המסמך הזה, שזה כתוב במשפט הזה בפנים. מדהים. אז אולי היא מטריסה? כנגד מי? לא יודע. כנגד עצמה. רק כך אמרתי שאני מתפלל שהבניין הזה יצא משפט צדק. אז זה לא בסדר? זה מעולה. אמרתי את זה במוסכמת. אני חושב שכמו שהיא חתמה על זה פיזית, היא גם חותמת על זה רוחנית. אבל היא בישורת האחרונה שלה, לא? כן, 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 לא, ברור. היא מסיימת תפקיד עוד מעט. כן. מה תכנונים לסוכות הרב? אני יודע שיש לרב תפילה והלל ביום ראשון בירושלים, ביום שלישי במערת הכפלה, ביום חמישי בצפת, מסתום יהיה עוד אחד בתל אביב, אני לא יודע באיזה יום. כן, אני בדיוק עליתי דיון עם אנשי תל אביב אתמול, מה עושים עם ההלל? רוצה את ההלל ברחוב העיר ולחכות שיפירו לך עם הזמבורות, אתה לא רוצה. למנוע את הלל, אתה גם לא רוצה. מה תעשה? תעשה אותו מעורב, אני לא... איך אמר לי מישהו, זה כמו שעד שמד, על רק את הדמסן הזה. אתה לא יכול, מה? אין מציאות בכלל שזה, לא יכול להיות בכלל. אבל אני אתחק מה לא. יש רמקולים חזקים מאוד. תשמע, אתה מכיר את הסיפור שהיה סיפור שגזרו על ישראל לא יתקוע בשופר. אז הם... מתי? למה תוק... אנחנו תוקעים בתקיעת שופר גם במיושב וגם במוסף, נכון? אז כתוב בספרים למה אנחנו תוקעים גם וגם. כי פעם הייתה גזרו לא יתקוע בשופר. אז במקום יתקוע בשופר... חשבתי שאני מדבר על השנים האחרונות. זה, כן, אפשר לחשוב באמת את זה כך. אבל זה לא, זה סיפור, סיפור היסטורי. כן. כמו לתקוע בשופר, מיד אחרי ספר תורה, חיכו שכל הפקחים של, של, שלהם ילכו, ותקעו בשופר בכזה, בתפילת מוסף. התבטלה הגזרה, אמרו, רגע. ממשיכים. ממשיכים. אז... זאת אומרת, היו בעולם מציאות שגזרו על יהודים
להתפלל, הגויים גזרו, תתפללו איך שאנחנו מאמינים, לפי הערכים שלנו. והיהודים אמרו, אני לא אוהב את התפילה. כן, זה פעם ראשונה שזה יהודים אמרו את זה. בזמן היוונים גם יהודים התערבו לנו ליהודים אחרים בתפילות שלה. וברוסיה כשהיה הגזרות, זה היו גזרות ש... מי שיישם את הגזרות של הקומוניסטים זה היהודים. יהודים מתבוללים. בונדיסטים לשעבר הפכו להיות שוטרי החרש של המשטרה החשאית, הקגב של, של, של הרוסים, שהם הרדפו אחרי האחים שלהם היהודים, שלא התקעו בשופר ושלא סורת מילה ושלא זה ושלא זה. אז זה לא רק היסטוריה, זה היסטוריה שלפני 40-50 שנה. להבדיל אלף אלפי הבדלות, זה מה שקורה עכשיו בישראל, וזה אומר שאנחנו צריכים לדעת. זה אומר שאנחנו בדרך הנכונה. אין שום ספק. כשאני אומר שפעם, הפעם זה יהיה אחרת. מה זה אומר? היום עם ישראל בריא יותר. מתפקח. יש את המשוגעים האלה שרוצים לכפות עלינו את הדעות שלהם. אבל לפי מה שהרב אומר, זה הרבה מאוד אנשים. זה לא הרבה מאוד אנשים, זה מעט אנשים חצופים. מעט אנשים עם חוצפה גדולה. צריך לדעת את זה. רוב תושבי תל אביב בעד תפילה בהפרדה. רוב תושבי המדינה בעד תפילה בהפרדה. מפורב מביא את הנתון הזה. זה סקר שנעשה אתמול. יש לך, יש נדמי, 60% בעד תפילה בהפרדה, ו-23% אני חושב, או 25% נגד תפילה בהפרדה. זאת אומרת, יש לך כפול אנשים, פי שתיים יותר אנשים שבעד תפילה בהפרדה. אל תתערב לי בחיים. מה אתה מתערב? זה הנתונים בישראל. זאת אומרת, זהו. הגזרות האלה שאתה תגזור עליהם ותתערב לי בחיים, תגיד לי איך להתפלל, איך לא להתפלל, עברו מן העולם. ואמרתי למי שראיין אותי בימים האחרונים, לא יקום ולא יהיה. לא יקום ולא יהיה. שמי הרב התראיין בימים האחרונים? אצל אסתי פרז, אצל אילנה דיין? אצל יריב אופנהיימר. וינון מגל. וואה. ועוד כמה. לא, אני צריך להבין את זה, זה מציאות שאנחנו צריכים, אנחנו בסוף, אנחנו צריכים לדעת שיש בסוף דבר, עם ישראל הוא עם בריא, וכל יום שהוא עובר נהיה בריא יותר. נהיה בריא יותר, ברוך השם, זה הולך, הולך ומשתפר. ואני אומר לך, תראה, אותם אנשים שאנחנו רואים אותם היום מפגינים, מחר נשמע אותם אחרת. סיפרה לי מירה לשם, שהם התפללו, ומיקי, לא רוצה לומר את השם שלי, אחד של אנשים שפעם פגשתי אותו בבית שלה. מישהו מראשי השמאל הקיצוני. בא להפריע לה בתפילה. היא אומרת לו, מה אתה מפריע לי? אני לא מפריע לך, אל תפריע לי. לא, וזה, וכאילו... בקיצור, היא אומרת, התקשרתי אליי במוצא כיפור, היא אומרת לי, אני בוכה מנעילה, ועד עכשיו, זה כבר היה כמעט חצות לילה. איך דבר כזה קורה? זה יכול להיות, מה זה דבר הזה? בקיצור, בכיתי יחד איתה, במוצא כיפור, ואתמול הייתי בבית שלה, היא אומרת לי, אני רוצה לאחות לך הודעה שהוא כתב לי. אלא, איזה הודעה כתב לך? מה כבר יכול לכתוב? זה שיפגין מולך. אם הוא כתב לי, תודה רבה, התפילה המיוחדת, במיוחד לתקיעת השופר. מה? לא הבנתי, הוא לא הפגין? הפגין. בכל נדרי? כן. לא, ובנעילה. ועשה תשובה בנעילה? לא, בנעילה הוא בא להפגין. אוקיי. וכל התפילה הנעילה היה זמבורות וזה, כשהגיע תקיעת שופר, אז כולם השתתקו, וכולם שמעו תקיעת שופר. וגם הוא. וגם הוא. יום אחר זה כותב לה, תודה רבה לתפילה המיוחדת, ולתקיעת השופר. בזוי.
זה הזוי הרב. למה הזוי? למה הזוי? כי באת להפגין, אתה שם עם זמבורה בנעילה. לא, הוא זמבורה מול התפילה, לא מול תקיעת שופר. לא, הוא אמר התפילה. לא, הוא, לא, תלוי איזה קטעים בתפילה. היו קטעים שלא מצאו. אז כן, מלך רחמים, מלא רחמים, זה זה. זמבורה. זמבורה. יג מידות. א', א', אשרינו שהגענו לשלב שברוך השם יודעים איזה חלקים מקובלים עליהם יותר, איזה חלקים, זאת אומרת שהם עברו לתפילה, הם יודעים. אחי, זה נשמע לך זה, נכון? זה נשמע לי איזה היה הרב. נשמע לי מוזר. לא? כן, אבל זה המציאות. זאת המציאות. אנחנו לפעמים לא יודעים מה קורה. אגב, אותו דבר היה בדיזנגוף. ש? בתקיעת שופר הייתה דממה. אמר לי מישהו, אם סיכה הייתה נופלת, כולם יהיו שומעים. מדהים. מדהים. לא, הרב, אנחנו כאילו כל הזמן צריכים לשכנע את עצמנו במה שאנחנו יודעים, שהעם ברוך השם בריא. אבל, שוב, אתה יודע, זה לוקח מעט מאוד אנשים כדי להרוס דברים טובים. אתה הולך לאופרה, בסדר? מספיק לך שתי אנשים שנכנסים לאופרה ועושים רעש כדי להרוס את כל האופרה. מה קורה אם מישהו, אם 10 אנשים יכנסו להצגה? ויתחילו להריש בהם יוצאים עם זמבורות. נו, אז מה יקרה? מה יקרה? כן. יכנסו ראש הבטחה ויוציאו אותם. או שבו להם את העצמות. כן. מזל שאנשי ראש יהודי לא שברו את העצמות לאנשים אחרים. לא, הם לא מסוגלים. זה מזל. שלחתי לך את העלל. תוציא משם קטע של 6 דקות, לשים בסוף השידור. בסדר? קח משם קטע שהוא טוב, שמתחיל שיר. מה? מה השיב? מה השיב? בסדר? בעלל, אתה יודע איפה זה נמצא, נכון? יש שם את כל התפילה, כאילו, מפסוקי דזמרה ועד עלינו. אבל כנס לקטע אמצעי, משהו. בסדר? ולמה זה שאנשי ראש יהודי לא יכסחו אותם? כי הם באו להתפלל, ותפילה מתחילה מהרני, אוהב כל אחד ואחד מסל כנפשי וכן. בדיוק. אתה בא במגמה של אהבה, מגמה של תפילה. וכמו מעמד הר סיני שהיה כאיש אחד בלב אחד, מתוך זה שורה להם שכינה ומקבלים תורה, ככה כל תפילה מתחילה מהמקום הרוחני הזה. אדם לא יכול לבוא לתפילה כשהוא כועס, אדם לא יכול לבוא לתפילה כשהוא שונא, הוא לא יכול לברך ברכת כהנים, אלא אם כן זה באהבה. אבל לא רק ברכת כהנים, אלא כל התפילה כולה חייבת להיות באהבה. בדיוק. ובמיוחד יום כיפור, יום כיפור מתחיל בזה שאנחנו אומרים, הרינו מוחלים וסולחים וכו'. וכל אחד צריך לפס את חברו, ואם הכיפורים מחפר על עבירות של בינם לחברו. זאת אומרת, המציאות של יום כיפור היא המציאות שאנחנו כולנו נמצאים במוד רוחני של לשחרר את כל הכעסים. ולהרחיב את הלב לאהבת ישראל במלוא עוצמתה ויכולתה. ואני רוצה לומר לך שאני... וזה מה שקב הכי הרבה. כן, אני רוצה לומר לך שאני מעריץ. רשום לפניך את המילה מעריץ. את אנשי איש ראש יהודי. ואת אנשי הגרעינים בצפון ובדרום ובגבעתיים ובכל מקום אחר, פשוט מעריץ אותם, שהם לא נשאבו לתוך השנאה של המפגינים, לא נשאבו לתוך המקום המבהיל הזה. לא בריא הזה. לא בריא הזה. וכופפו את הראש, ממש נפשי כאפר לכל תהיה. גם הם, גם המסורתיים וגם החילוניים וגם כל הקהל שהיה שם. למרות שהיה להם בצדק זכות להגיב, לעשות כל מה ש... לתקוף את כל מה שתקף אותם. זה לא, ואב, זה אנשי, אנשים קרביים, זה לא... בטח. רצו, אם היו רוצים להגיב, היו יכולים להגיב. כן. אבל הרי אני אוהב כל יהודי. אני אומר לך, גם כאן המספרים הם היו כאלה. סיפרה לי מירה לשם שאצלהם היו 700 מתפללים ו-20 מפגינים. מי אתם? תקבול 20, 700 אנשים, איך להתנהג? היומן.
מי אתם שתתערבו? אבל הצופים האלה חשבו שהם בעלי הערכים הנעלים, אנחנו פרימיטיביים בעלי הערכים הנחותים. זהו. אני חושב שאם אנחנו חוזרים דקה אחורה, לאותו מקום בלב שאנחנו רוצים לקבל ולאהוב כל יהודי, לסלוח ולוותר לכל יהודי. אני חושב שדווקא המקום הנקי והמקסים הזה, הוא מה שנותן לנו להיכנס לתוך חג הסוכות, מתוך שמחה ואחדות. כשאתה יוצא לסוכה, כל הסוכות זה אחדות. אתה מתחבר לעם ישראל. בדיוק. שאנחנו נרים את הלולב והאתרוג בעוד 72 שעות, נכון? אנחנו לא נרים אותו ונגיד, אני מחבק פה את כל עם ישראל ומביא את כולם יחד, חוץ מי. לא. אנחנו נביא את כל עם ישראל יחד, כי כל עם ישראל... רואים משבע סוכה אחת. בדיוק. כן, אבל זה... אבל השנה זה קצת יהיה מורכב. א', מי אמר שאנחנו לא יודעים להתמודד עם מורצבים מורכבים? יודעים, אבל זה יהיה מורכב. להבדיל אלף אלפי הבדלות שהיהודים ישבו וראו את היודנראט, להבדיל, הם לא באו ואמרו, תשמע, אני יכול לחבק כל יהודי עכשיו? לא. שראו את המתייבנים, לא אמרו, אפשר באמת לחבק כל יהודי? זה כמו הסיפור בגמרא. יש כמו הסיפור על... שני סיפורים יש. אחד על מאיר, שלוש שכנים עם זמבורות. לא כתוב זמבורות, כתוב בריונים שיציקו לו. הוא הכי תתפלל להם שימותו. ואז באה אשתו ברוריה ואומרת לו, כתוב, איתם הוא חטאים מן הארץ. ולא חוטאים. ולא חוטאים. תתפלל שיחזור בתשובה. לקח הווה. זה סיפור אחד בגמרה. סיפור שני על רבי זר, שסיפור הרבה יותר מורכב. שגם לרבי זר היו שכנים עם זמבורות. בריונים של... זמבורות תנכיות. כן. ו... הוא תמיד התפלל להם שיחזור בתשוב, שיהיה להם טוב, ושיחזור, שיהיה להם חיים טובים, וזה, חכמים מקפיטו להם, מה אתה עושה? אמרו לו, תתפלל להם שימותו, אתה, התפילות שלך נענות. ולא הסכים. והם לא חזרו בתשובה. אבל כשהוא נפטר רבי זרע, אז כולם חזרו בתשובה, וזה, ציציות, כיפות גדולות, וזה. אמרו להם, מה קרה? אמרו להם, כל רבי זרע חי, הוא התפלל אלינו, והיינו מסודרים. עכשיו שהוא מת, מי יתפלל? אין ברירה, חייבים לחזור בתשובה. אז מה הרב ממליץ עכשיו? אני מבין שהגמרא מספר את הסיפור הזה כדי לומר לנו דברים ברורים. תנהג כמו רבי מאיר, תנהג כמו ברוריה, כמו רבי זרע. תנהג בכיוון הזה. תתפלל להם שיחזרו בתשובה. תתפלל להם ש... יפתחו להם העיניים. אל תתפלל להם שימותו או שירדו מהארץ. אמן. אמן ואמן. רב, אנחנו מגיעים לסוף התוכנית הזאת של אקטואליה יהודית, אבל אני כבר מתרגש ליום ראשון, ליום שלישי, ליום חמישי. הלל. ירושלים, מערת המכפלה, והשנה יש גם שאטלים. כן. גם מסעות מירושלים וגם שאטלים קיית ארבע, כדי להגיע כמה שיותר אנשים למערת המכפלה. כדאי להירשם. צריך להירשם, רב? כדאי. כדאי, שנדעו כמה שטלים ואוטובוסים להביא. ב-4 בבוקר, לא תמיד כל הנהגים זמינים. קיצור, כנסו לאתר hse.org.il hse, הרב שמואל אליהו, hse.org.il כנסו לשם, תראו את הפרטים, תירשמו כדי לוודא שיש לכם מקום בשטל. אני מאוד מתלבט עם הילדים לאיזה נגיע. אפשר להגיע לכולם? כן. כן, אבל טוב, ברוך השם. צריך לראות איך אנחנו מג'נגלים בין היהודים הקדושים שנמצאים פה. אפשר רק שניים גם, לא חייב שלושתם. כן, אה? אולי גם יהיה ארבע. עזרת השם, אולי גם יהיה בתל אביב הרב. כן. אני בעד שיהיה עוד אחד בתל אביב, לחבק עוד יהודים, לאהוב עוד יהודים. הרב, אי אפשר לסיים את התוכנית הזאת בלי להתחיל לשמוע את הניגונים של שנה שעברה של סוכות בגן מיטשל בירושלים. אלחן, תוכל לעשות לנו את זה? אלחנן.
אך, אני כבר שומע את זה באוזניים. איי, איי, איי. תקשיב, לסיים את התוכנית הזאת, ערב סוכות, בלי להתחיל לשמוע את מה השיב מהליל סוכות שנה שעברה בגן מיטשל, עם, וואו, עם הרב שמואל אליהו, אביאל יעקובוביץ', זה בלתי אפשרי. הנה, תתחילו לשמוע, תתחילו לשמוע. אוי, איזה התרגשות, איזה התרגשות. אלחנן, תודה שמצאת את הקטע המדויק, שכוח לך ולרב שמואל. כן, אבל נזכיר למאזינים שאנחנו בעזרת השם ביום ראשון נהיה בגן מיטשל, ביום שלישי במערת ההכפלה, וביום חמישי בעזרת השם בצפת, וכנראה עוד יום בתל אביב. חשוב להירשם, כמו שאמרנו. אני אגיד רק עוד דבר, שאנחנו בעזרת השם מחר נהיה פה בתוכנית חיים כהלכה עם מורנו ורבנו הרב שמואל, כמו כל ערב שבת, כמו כל ערב חג, כאן מ-12 עד 1 בתוכנית חיים כהלכה. כן, עד אז נגיד תודה ענקית שוב לאלחנן, למורנו ורבנו, כאן אבי ברום מסיים אתכם את השידור, וזהו, נשתמע מחר בעזרת השם, בשורות טובות וגאולה שלמה לעם ישראל. תהנו, תהנו, תהנו. Don't die.